שמי העיר הם למעשה די משעממים. אם תסתכלו בשטחים האפלים בין הבניינים, אולי תצליחו לראות את העגלה הגדולה, או אולי את חגורת אוריון. אבל חכו, הביטו בקטע החשוך שוב, והחזיקו לפניכם את האגודל. כמה כוכבים אתם חושבים שיש מאחוריו? 10? 20? נחשו שוב. אם תביטו בקטע בגודל הציפורן שלכם בשמיים, עם טלסקופ החלל האבל, במקום נקודות אור, תראו כתמים. אלה לא כוכבים, אלה גלקסיות, ממש כמו שביל החלב שלנו. ערים של מיליארדי כוכבים, ויותר מ1,000 מהן מתחבאות מאחורי אגודלכם. היקום גדול יותר ממה שאפשר לראות מהעיר, ואפילו גדול יותר משמי הכוכבים באזורים כפריים. זה היקום כמו שרואה אסטרופיזיקאי, עם יותר כוכבים מכל גרגרי החול בכדור הארץ. על ידי התבוננות בכוכבים בלילה, לקחתם חלק במדע העתיק ביותר בהיסטוריה. חקר השמיים עתיק יותר מניווט, מחקלאות, אולי אפילו מהשפה עצמה. ועדיין, בניגוד למדעים אחרים, אסטרונומיה מבוססת על התבוננות בלבד. אנחנו לא יכולים לשלוט במשתנים של הניסויים שלנו מספסלי המעבדה. הטכנולוגיה הטובה ביותר יכולה לשלוח אדם לירח וגשושיות לקצה מערכת השמש. אבל המרחקים האלה הם זהירים ביותר יחסית למרחבים העצומים בין כוכבים. אז איך נוכל ללמוד על גלקסיות אחרות? ממה הן עשויות? כמה יש? או אם הן שם בכלל? ובכן, נוכל להתחיל בדבר הראשון שאנחנו רואים בשמי הלילה, הכוכבים. אנחנו מנסים ללמוד את התכונות שלהם. ממה הם עשויים? כמה הם חמים? מסיביים? כמה הם עתיקים? כמה הם רחוקים מכדור הארץ? ותאמינו או לא, אנחנו יכולים ללמוד את כל הדברים פשוט מהאור שזורח בשמיים. אנחנו יכולים לפענח סוג אחד של הודעה קוסמית על ידי הפיכת אור כוכבים לקשתות. כשאתם מביטים בקשת בכדור הארץ, אתם למעשה מביטים באור מהשמש שמפוזר דרך טיפות מים באטמוספירה לאורכי גל שונים שיוצרים אותו. וכשאנחנו חוקרים את האור מכוכבים אחרים, אנחנו יכולים ליצור קשתות לא באמצעות טיפות מים, אלא עם מכשירים ספציפיים אחרים שמפזרים אור. כשאנחנו מביטים באור המפוזר מהשמש, אנחנו רואים משהו מוזר, קווים כהים בקשת שלנו. קווים אלו הם בעצם טביעות האצבע של האטומים. כל סוג של אטום באטמוספירת השמש סופג אור באורכי גל מסוימים, והכמות של הספיגה תלויה בכמה אטומים כאלה יש. אז בבדיקת כמות האור שחסר באורכי הגל האלה, אנחנו יכולים לדעת לא רק איזה אלמנטים נמצאים באטמוספירת השמש, אלא אפילו את ריכוזם. ואותו רעיון רלוונטי גם לחקר כוכבים אחרים. צרו קשת ספקטרלית, תראו מה חסר ותבינו איזה יסודות ישנם. בינגו! עכשיו אתם יודעים ממה כוכבים עשויים. אבל אנחנו לא מוגבלים רק לאורכי הגל שהעיניים שלנו קולטות. חישבו על גלי רדיו. כן, הם יכולים להשמיע לעיתים במכונית שלכם, אבל הם גם יכולים לנוע כמעט ללא הפרעה בחלל. מפני שהם באו ממרחקים, גלי רדיו יכולים לספר על ההיסטוריה המאוד מוקדמת של היקום, כמה אלפי שנים אחרי המפץ הגדול. אנחנו יכולים לחקור גם את האור האינפרה-אדום שקורן מעצמים קרים יותר, כמו הגז וענני האבק בחלל, והאור האולטרה סגול מהכוכבים החמים שנולדו מהעננים האלה. חקר אורכי גל שונים לא רק נותן לנו תמונה שלמה יותר של כל עצם יחיד, אלא גם נקודות מבט שונות על היקום. מסיבה זו, אסטרופיזיקאים משתמשים בכמה סוגים של טלסקופים שמכסים את הספקטרום מאינפרה-אדום לאולטרה סגול, לרנטגן, מצלחות רדיו עצומות למראות כסופות ענקיות, ללוויינים בחלל, והם מזהים אור שאחרת היה נחסם על ידי אטמוספירת כדור הארץ. אסטרופיזיקאים לא רק רואים את מיליארדי הכוכבים בתוך מיליארדי הגלקסיות ביקום, הם שומעים, מרגישים וחשים אותם דרך ערוצים רבים, וכל אחד מגלה סיפור אחר. אבל הכל מתחיל באור, מהסוג שאפשר לראות ומהסוג שלא. רוצים לדעת את סודות היקום? פשוט תעקבו אחרי האור. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד. הרשמו לערוץ, זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.